שלום לכל המאזינים היקרים. מובא לפנינו סיפור של רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב. מעשה חטא, מרב ובן יחיד. וכך הולך המעשה. מעשה ברב אחד שלא היה לו בנים. אחר כך היה לו בן יחיד, וגידל אותו והשיא אותו, והיה יושב בעלייה, ולמד כדרך אצל הגבירים, והיה לומד ומתפלל תמיד, רק שהיה מרגיש בעצמו שחסר לו איזה חיסרון, ואינו יודע מהו, ולא היה מרגיש טעם בלימודו ובתפילתו. וסיפר לפני שני אנשים בני הנעורים, ונתנו לו עצה, שייסע לאותו צדיק, ואותו בן הנעל עשה מצווה שבא על ידה לבחינת מאור הקטן. והלך אותו הבן יחיד וסיפר לאביו, באשר שאינו מרגיש טעם בעבודתו, וחסר לו ואינו יודע מהו, ובכן הוא רוצה לנסוע לאותו צדיק. והשיב לו אביו, איך אתה בא לנסוע אליו? הלא אתה למדן יותר ממנו, ומיוחס יותר ממנו, לא נראה לך לנסוע אליו. קלך מדרך זו, עד שמנע אותו לנסוע. וחזר ללימודו, ושוב הרגיש חיסרון כנ"ל, והתייעץ שוב עם אותם האנשים, ויעצו אותו כמקודם לנסוע להצדיק. ושוב הלך לאביו, והיטה אותו אביו, ומנע אותו שוב כנ"ל. וכן היה כמה פעמים, והבן היה מרגיש שחסר לו, והיה מתגעגע מאוד למלות חסרונו, ולא ידע מהו. והיה מתגעגע כל כך, ובא עוד לאביו והפציר בו, עד שיוכח אביו לנסוע עמו, כי לא רצה להניח אותו לנסוע לבדו, מחמת שהיה בן יחיד. ואמר לו אביו, הלא תראה שאסע עמך, והראה לך שאין ברב הזה ממש, אין בו בצדיק הזה בכלל משהו. ועשו המרכבה ונסעו. אמר לו אביו, בזה נסע, אם יתנהג כסדר הוא מן השמיים, ואם לאו אינו מן השמיים ונחזור. זאת אומרת, אם הכל יתנהג בצורה נורמלית וישרה, הכל טוב, אבל אם יקרה משהו מוזר בדרך או משהו שתבש, זה אומר שמהשמיים לא רוצים שניסע. הסכים הבן ונסעו עד שהגיעו לגשר קטן, ונפל סוס אחד והמרכבה נתהפכה וכמעט נטבעו. אמר לו אביו, ראה, אינו מתנהג כסדר, ואין הנסיעה מן השמיים. וחזר הבן ללימודו, ושוב ראה חיסרון שחסר לו ואינו יודע, וחזר והפציר באביו כנ"ל, והוכרח לנסוע עמו שנית. כשנסעו העמיד אביו הניסיון כבראשונה, אם יתנהג כסדר משמיים, ואם לא אז אנחנו חוזרים. ונזדמן כשהיו נסים, ונשברו שני הידות שקוראים אקסין, שהם בעצם הצירים של העגלה. ואמר לו אביו, ראה, אינו מתנהג לנו לנסוע, כי האם זה דרך הטבע שהשתברו שני הידות? וכמה פעמים שנסעו עם המרכבה הזאת ולא נזדמן כזאת, וחזר הבן לדרכו, ללימודו, לתפילתו, ושוב הרגיש חיסרון. והאנשים יעשו אותו לנסוע, וחזר לאביו והפציר אותו, והוכרח לנסוע עמו עוד. ואמר לו הבן שלא נעמוד עוד על ניסיון כזה, זאת אומרת, אנחנו לא מעמידים את הניסיון הזה יותר, כי זה דרך הטבע שלפעמים נופל סוס, וגם יכול להיות שלפעמים משתברים הצירים. אם לא יהיה איזה דבר מורגש מאוד, לא נחזור. ונסעו ובאו לאכסניה ללון, ומצאו שם סוחר, והתחילו לספר עמו כדרך הסוחרים, ולא גילו לו שהם נסעים לשם לצדיק, כי הרב מאוד מאוד היה מתבייש בזה שהוא נסע לאותו הצדיק. והיו מדברים מעסקי העולם, עד שבסיבוב הדברים הגיעו לספר מצדיקים. אמרו, היכן נמצאים הצדיקים? וסיפר להם ששם נמצא הצדיק, ושם, והתחילו הם לדבר מהצדיק שנסעו אליו. סיפרו לסוחר שבעצם הם נוסעים לצדיק הזה. השיב להם, זה צדיק? הלא קלו, כי אני נוסע עכשיו ממנו, ואני ראיתי שהוא עובר עבירה. ענה אביו ואמר לבנו, ראית בני? מה שזה הסוחר מספר לפי תומו בתמימות, והלא הוא בא משם עכשיו. וחזרו לביתם. ונפטר אותו הבן, ובא בחלום לאבא שלו, לרב, וראה אותו שהיה עומד בכעס גדול. ואבא שאל אותו, למה אתה כל כך כועס? והשיב לו הבן, תיסע לאותו הצדיק,
והוא יגיד לך למה אני בכעס. והקיץ הרב ואמר, סתם מקרה. אחר כך חלם לו עוד, ואמר שהוא גם כן חלום שווא, וכן עד 3 פעמים, והבין, יש בזה עניין, ונסע לשם. הוא פגע בדרך עם הסוחר שפגש מקודם בעת שנסע עם בנו, והכיר אותו ואמר לו, עלה אותו אחד שראינו אותך באכסניה. והשיב לו, בוודאי ראית אותי. הוא פתח פי ואמר לו, אם תרצה, אהיה בולע אותך עכשיו. אמר לו, מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר בכלל? לא הבנתי. השיב לו, האם אתה זוכר כשנסעת עם בנך ובתחילה נפל סוס על הגשר וחזרת? אחר כך השתברו הצירים. אחר כך פגשת אותי ואמרתי לך שהרב הזה, הצדיק הזה, הוא קל ועבר עבירה, ומאחר שפטרתי את בנך, עכשיו אתה רשאי לנסוע, כי אותו הבן שלך היה בחינת מאור הקטן, והצדיק הנ"ל הוא בחינת מאור גדול, ואם היו מתוועדים יחד ונפגשים, היה בא משיח. וכיוון שפטרתי אותו מן העולם, והוא כבר עכשיו לא בין החיים, אתה רשאי לנסוע. ובתוך דבריו של הסוחר נעלם, ולא היה לו עם מי לדבר. ונסע הרב אל הצדיק וצעק, חבל, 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 על דאבדין ולא משתכחין. השם יברך, ישיב נידחנו בקרוב, אמן.